you. Next, please. Peace. Give me papers, יאללה, צריך ויזה. I'm sorry, sir, you must wait another month. No. מה months? You wait you months. I want papers, no, no, no. You give me, יאללה, please, please calm down. Please calm down. You calm down, you calm down. Please calm down. You calm down. Calm down. What, give him a visa, what is it? No visa. Calm down, please. I'm Arabic. Give me visa. אם כן מסתמן, ככה אומרת השרה שקד, בתוך שנתיים ינתן פטור מחיוב אשרה לישראלים שיבקשו לצאת לארצות הברית. זה הסכם עתידי שעלול לצאת, כאילו אמור לצאת לפועל בשנים הקרובות. זה פריצת הדרך הושגה במגעים במסגרת ההסכם למאבק בפשיעה חמורה, ואז רשויות האכיפה בישראל יקבלו מידע על ישראלים חשודים, ובתמורה לא יהיו אשרות. עד שהוצאתי ויזה, עכשיו מסירים את הוויזה. מה, לא יכולה להקדים את זה בכמה חודשים? שלב לעמוד שם, האמריקאים היו מוכנים לוותר לנו על הוויזות כבר לפני 15 שנה. מי שלא הסכים לוותר על הוויזות זה מדינת ישראל. כבר דיברנו על זה, זה הכל חרטה. האמריקאים לא צריכים ויזות מישראלים. חבר'ה, תראו. היא עושה מעשה טוב. הנה, התחלנו עוד הפעם. היא עושה מעשה... אני... למה לא מפרגנים? אני אני מבין שזה מימין. היא עושה מעשה טוב. זה טוב לישראלים. תראו, תראו, חבל שהמצלמה לא ראה את אני עכשיו. אבל... בדיוק, תראו את הקרב. בדיוק. היא עושה מעשה טוב, צריך לפרגן, כל הכבוד. זה ויזה הזאת היא קוץ לכל כך הרבה ישראלים. הטיסה זה קוץ, חד שעות. עכשיו בוא נעתר, סיר הבשר. אני רוצה לשמוע את עירית. אני רוצה להגיש תלונה לממונה על יחסי האנוש פה בפאנל, שזה אתה. למה שמעון תמיד תובע מהאנשים לפרגן ומתחיל לצעוק עליהם ולנזור? שמעון, לא מפרגנים. כן, כאילו, אנחנו לא טיפוסים מפרגנים, יאנג'ה. הם חמוצים, אני לא בעניין של פרגון לפוליטיקאים. אני, בעיניי זה מאוד משונה שעד עכשיו לא היינו פטורים מוויזה. ישראל היא לא מדינה שיש בה בעיה של פשיעה חמורה. זה נורא מוזר שצריך לעבוד בזה כל כך הרבה. אבל אני עושה את זה, קשה להגיד לה מילה טובה. אני רוצה להשמיץ את האמריקאים, עזוב אותי כבר בזה. תן לה לדבר. אני רוצה כאן, לא רוצה להגיד אותו, כאילו, הוא רוצה שכולה נהיה הגננת של הממשלה. איזה יופי, ילד, איזה יופי. כי איתן והחברים שלו לא אומרים מילה טובה על הימין. מי צריך להגיד מילה טובה? זה רק כתב דיפלומטי. הוא כזה ילדותי. חבר שאנחנו לא יכולים להגיד כל מה שאתה חושב עכשיו. תראו, לגרין קארד, ולא לקחתי, אני לא רוצה... אתה זכאי? כן. אני לא רק זכאי, היה לי והחזרתי להם. אני זכאי לאזרחות. אני גם שרפתי רצון. אבל אל תדאגו, לא אקח לא אזרחות של אמריקה, ולא שאני נולדתי פה, ואני אשאר פה.